up, this is the Israeli entry for the 2026 Eurovision Song Contest, מישל. מישל זו עברילה, אני באפלה, איך השארת אותי בצל. באמצע מבחן האקסטרים הישראלי בין שיגורים מאיראן לריצה לממד, נדמה שהיינו זקוקים לרגע בשביל לעצור ולנשום. ואז הגיע מישל. משדר חגיגי וקצת סוריאליסטי בהתחשב בהזקות שבחוץ, הוצג אמש לעולם שירו של הכוכב שינסה לכבוש את וינה במאי הקרוב. נועם ביטן. מתרגש ברמות היסטריות ממש, אני מחכה לפגוש את האנשים מקרוב, את המדינה מקרוב. אני מאושר מהתוצאה, אני שלם עם זה ברמות, אני מקווה שיאהבו את זה. עוד לפני הצליל הראשון, המתח באולפן היה בשיאו. נועם שחגג אתמול יום הולדת 28 התקשה להסתיר את ההתרגשות.